העולם בו אנו חיים נתון בעיצומה של אחת המהפכות המשמעותיות ביותר בהיסטוריה האנושית, המהפכה הדיגיטלית. מהפכה זו מערערת את סדרי העולם הקיימים בעוצמה שלא נחוותה מאז המהפכה התעשייתית במאה ה-19, ומניעה תמורות מהותיות בכל רבדי החיים, הכלכלה, החברה, הממשל, החינוך. על פי תחזיות הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בשנת 2065 תמנה אוכלוסיית ישראל כ-25 מיליון תושבים בהתאם לתרחיש הגבוה. בשני העשורים האחרונים ענף הייצור במשק הכפיל את רמות הפריון והיעילות, אולם ענף הבנייה, שמרני ברובו, אינו ניזון ממגמות חדשנות המשפיעות על סקטורים אחרים במשק, כגון מהפכת הדיגיטציה. למהפכה הדיגיטלית יש השפעה על חדשנות, יצירתיות ואיכות חיים בארץ ובעולם. הטכנולוגיות החדשניות שפרצו אל חיינו כבר תרמו תרומה משמעותית לכלכלה ולחברה בישראל, והפוטנציאל שטמון בהן הוא עצום. בחינת מצב הדיגיטציה בארץ מעלה תמונה מורכבת. מחד, ישראל מתאפיינת בחדשנות טכנולוגית מהגבוהות בעולם. היא נמצאת במקום השני בשיעור ההשקעה במחקר ופיתוח לתל"ג, והיקפי ההון סיכון לנפש המושקעים בה הינם גבוהים מאוד. וכן, ישראל מדורגת במקום גבוה במדד התחרותיות הבינלאומי של הבנק העולמי, במרכיבים המתייחסים לחדשנות ומוכנות טכנולוגית. מאידך, החדשנות הישראלית והטכנולוגית נמצאת בשימוש בתעשיית ההייטק המקומית. הפוטנציאל והיתרונות הגלומים בעידן הדיגיטלי, לצערנו, טרם חלחל לכל המגזרים במשק ולכל שכבות האוכלוסייה. וכשרה לשוויון חברתי, שמתי לי למטרה להציב את ישראל בשורה הראשונה של המדינות המובילות והמתקדמות טכנולוגית ולגשר על הפער הדיגיטלי הקיים. במסגרת המיזם הלאומי ישראל דיגיטלית במשרד לשוויון חברתי, אני פועלת למנף את ההזדמנות שהמהפכה הדיגיטלית מזמנת לנו לשלוש מטרות מרכזיות: צמצום פערים חברתיים, צמיחה כלכלית מואצת והפיכת הממשל לחכם ולידידותי יותר לאזרחים. המפתח לצמיחה וצמצום פערים חברתיים הן הרשויות המקומיות. הן מהוות תשתית משמעותית לפעילות. 90% מאוכלוסיית ישראל גרים כיום בערים, ושיעור זה רק הולך וגדל. כבר לא מדובר רק בירושלים, תל אביב וחיפה, אלא כיום יש 8 ערים המונות מעל 200,000 תושבים. וככל שהערים שלנו גדלות, כך נהיה מורכב יותר לנהל אותן, ולכן מורכב יותר לתת שירות זמין ואיכותי לתושבים. ארגון ה-OECD בחר להכריז את המאה ה-21 כמאה מטרופולינית. במבט אל העולם ניתן לזהות מגמות של ערים רבות הצועדות לעבר עתיד חכם ויעיל יותר עבור התושבים שלהן. בהונג קונג למשל, מיליוני תושבים משתמשים בכרטיסים חכמים המאפשרים שירותי תחבורה ציבורית, כניסה לספריות עירוניות ולחניונים. דוגמה נוספת היא שיתוף הפעולה בין עיריית ניו יורק לענקית הטכנולוגיה IBM, המסייעת לעירייה בגביית המיסים ובכך לחסוך מיליוני דולרים בשנה לעיר. אלה הן רק דוגמאות בודדות לערים המשקיעות משאבים מרובים בפתרון בעיות חברתיות, כלכליות ואקולוגיות דרך אמצעים דיגיטליים. גם בארץ ערים שונות החלו ליישם פתרונות טכנולוגיים ודיגיטליים מתקדמים. לפני כ2 תל אביב זכתה בפרס הראשון בתחרות הבינלאומית לערים חכמות בברצלונה, בזכות השינוי העמוק שהובילה בתפיסת השירות שלה, והשימוש בטכנולוגיה מתקדמת על מנת לשים את התושב
במקום הראוי לו והיחיד שהוא במרכז. תל אביב היא אחת הערים המתקדמות בעולם. ישנן עוד ערים חכמות נוספות בישראל המצטרפות למגמה הגדולה של רשויות מקומיות שמבינות את הפוטנציאל ומאמצות טכנולוגיה חדשנית על מנת להפוך כל אחת בדרכה לעיר חכמה יותר. כיום באמצעות מועדון דיגיטל יודעת עיריית תל אביב לספק מידע מותאם אישית לכל תושב בעיר. גם עיריית באר שבע החלה לאחרונה כחלק ממיזם באר שבע דיגיטלית שאנחנו מובילים במשרד השוויון חברתי בפיילוט לייעול איסוף האשפה בעיר באמצעים דיגיטליים. לא כל הערים והרשויות בארץ עדיין עלו על מסלול זה של קדמה וחדשנות, והמשרד השוויון חברתי בראשותי שמנו לנו למטרה להוביל את הערים החכמות ולסייע לכל הרשויות המקומיות בישראל להתניע את המהפכה הדיגיטלית גם לאלו שאין להן כיום את המשאבים הדרושים לכך. ההזדמנויות הגדולות ביותר, האתגרים הגדולים ביותר, כשאנחנו באים לנהל את כל המערכות הללו, זה על ידי בניית אסטרטגיה של ערים חכמות ומתחדשות לכלל הרשויות במדינת ישראל. ובבואי לגבש את התפיסה לקידום ערים חכמות בישראל, שמתי דגש על שלושה נדבכים מרכזיים. תמיכה וסיוע בהטמעת שירותים דיגיטליים רוחביים כבסיס לפעילות בכלל הרשויות בארץ, הכשרת ההון האנושי ברשויות המקומיות על מנת שבחירי הרשות ועובדיה יהיו להם את הכלים הנדרשים להובלת פרויקטים דיגיטליים משמעותיים, והטמעת מוצרים ושירותים דיגיטליים חדשנים כחלק מתפיסת העיר החכמה. אנחנו חייבים לוודא שהטרנספורמציה הדיגיטלית תצמצם את הפערים החברתיים-כלכליים ולא תגדיל אותם, ותגיע לכל אזרח ואזרחית במדינה. על המטרופולינים להציע נגישות גבוהה ושוויונית, שירותים חברתיים כגון בריאות, חינוך, תרבות, ספורט, דיור ותעסוקה, ולהיות מרחבים חכמים תוך שימוש בחדשנות וטכנולוגיה לשיפור איכות החיים של התושבים. לאור הצרכים והאתגרים של הרשויות בישראל, הגדרנו את תשתיות הניהול העיקריות שכל רשות בישראל ב-2017 חובה שיהיו לה, ושמתי לעצמי למטרה להביא את אותן תשתיות ניהול לכל רשות, בדגש על הרשויות בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית. אנחנו נאפשר לרשויות המקומיות לפעול בצורה טובה יותר, יעילה ושירותית יותר בקשר עם התושבים, ונספק אתר אינטרנט מתקדם, אפליקציה, מוקד דיגיטלי לתושבים ותשתיות ניהול דיגיטליות הנחוצות לכל רשות ורשות. נסייע לכל רשות להפוך לערים של המחר. דבר נוסף ומשמעותי בהיבט של הקידום של הדיגיטציה בשלטון המקומי הוא תפיסה מתקדמת של אזורים חכמים. בשנה האחרונה השקנו את האזור הדיגיטלי הראשון בישראל, הנגב המזרחי. אנו פועלים להפוך את אחד האזורים המרוחקים ביותר של מדינת ישראל, שכולל כמעט 40% משטחה של המדינה, למוקד של חדשנות דיגיטלית בתחומי חינוך, תעסוקה ובריאות. כך הקמנו מרכזי תעסוקה בערים שונות, מערכות מתקדמות בבתי ספר, שמאפשרות למידה משותפת בתוך האשכול ועם ערים מחוץ לאשכול, ונפעל גם להקמת מרכזי רפואה מרחוק בערים וברשויות המרוחקות ממרכזי רפואה גדולים. באמצעות החידושים האחרונים בטכנולוגיה הדיגיטלית, תוכנית זו תהפוך את האזור כולו למרכז של חדשנות טכנולוגית ולמוקד של צמיחה. המיזם הזה הוא מעבר לעיר חכמה, אלא הופך להיות אזור חכם המשלב 12 רשויות מגוונות ושונות, הוא חוצה מגזרים ומחבר אנשים בעלי אמונות, מוצא, תרבויות שונות ומאחד אותם יחדיו.
בהמשך לפיילוט שהכנו בו באשכול הנגב המזרחי, אנו נפעל להפוך את כל האשכולות האזוריים בנגב ובגליל למרחבים דיגיטליים, וניתן להם את האפשרות לספק שירותים רוחביים דיגיטליים לכלל הרשויות באשכול. אנחנו מבטלים פערי מרחק ופריפריה. נאפשר למידה מרחוק, שירותי בריאות מרחוק ואף תעסוקה מרחוק, ונאפשר לתושבים להישאר בפריפריה, היכן שיש דיור בר השגה, ולקבל את השירותים האיכותיים בכל מקום בו הם יבחרו לגור. הדיגיטציה והטכנולוגיה יכולים לסייע בצורה משמעותית לכל ההיבט גם של ההתחדשות העירונית. כך לדוגמה, יש חברות טכנולוגיה מסייעות לערים בתכנון ובתחזיות של פרויקט תמ"א 38, ובכך לייעל את התהליך ולהפוך אותו ליותר אפקטיבי. חדשנות טכנולוגית ודיגיטלית היא כלי עוצמתי שניתן לרתום לטובת קפיצת מדרגה חברתית וכלכלית בערים וברשויות השונות בארץ ובעולם. זה לא חלום רחוק, זוהי מציאות אפשרית. אנו משקיעים את המשאבים ותשומת הלב בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית, ונפעל בנחישות על מנת להוביל את ההזדמנות של המהפכה הדיגיטלית לכולן ולכולם. תודה רבה.